להיות מאמן זה לעסוק במקצוע הכי מתגמל שיש. חוויית זכות להוביל אנשים אל מקום טוב יותר עם עצמם, עם החיים שלהם. אני רונית ליין, אני עוסקת באימון והנחיית קבוצות מ-1998, ואני מרכזת ומנחה את התוכניות להכשרת מאמנים במכללה. התוכנית שלנו היא התוכנית הוותיקה בירושלים להכשרת מאמנים, מאפשרת לאנשים ממגוון תחומים ורקעים להפוך למאמנים מקצועיים. יש לנו 3 התמחויות, תזונה ואורח חיים בריא, הורות ומשפחה, הפרעות קשב וריכוז ולקויות למידה, 3 נושאים שיש להם ביקוש אדיר, אנשים מחפשים עזרה, ואימון זה המענה הכי מדויק בעידן שבו אנחנו חיים. התוכנית שלנו מקנה תעודת מאמן, מאמנת, שטובה לכל דבר, ובנוסף יש לנו הכרה מלשכת המאמנים. התוכנית הזאת נמשכת שנה אקדמית, אבל עוברים בתוכנית הזאת גם תהליך של התמקצעות להפוך למאמנים, וגם תהליך אישי מאוד מאוד משמעותי. אנשים יוצאים עם תובנות חדשות, עם כלים לחיים, כלים שמאוד משרתים אותם בחיים הפרטיים שלהם. אנשים מגלים את עצמם מחדש בתוכנית הזאת.